קראנו בפרשה, פרשת קדושים, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, דבר אל כל עדת בני ישראל, קדושים תהיו, כי קדוש אני. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו להיות קדושים. מה פירוש להיות קדושים? מה פירוש המצווה הזאת שהשם מצווה אותנו להיות קדושים? הרי כתוב, דבר אל כל עדת בני ישראל. וכי יעלה על הדעת שכל בני ישראל יכולים להיות קדושים? מה פירוש קדושים? דבר אל כל עדת בני ישראל. ורש"י אומר לנו שהפרשה הזאת, כיוון שיש בה הרבה מצוות, היא נאמרה להקהל. מה זה הקהל? לכל עם ישראל. אז אם זה נאמר לכל עם ישראל, והמצווה הראשונה שפותחת את הפרשה, קדושים תהיו. מה שהיה שכל עם ישראל נהיו קדושים? אנחנו יודעים, יש את האור החיים הקדוש, יש את האנשיך הקדוש, בבא סאלי, אנחנו יודעים שיש צדיקים קדושי עליון. דבר אל כל עדת בני ישראל, קדושים תהיו. נשך. גם בהמשך הפרשה, כתוב, והתקדישתם והייתם קדושים. גם בסוף הפרשה, עוד הפעם כתוב, קדושים תהיו כי קדוש אני. 3 פעמים בפרשה כתוב את המצווה הזאת. מה פירוש המצווה הזאת? אז יש את הפירוש של רש"י, שרש"י אומר שקדושים תהיו, קדושה זה עניינים של עריות. ערווה. תהיו מופרשים מן העריות. כך רש"י מסביר. יש את הרמב"ן, הרמב"ן חולק על רש"י, הוא אומר לא, זה לא קשור לעריות. קדושים תהיו, קדש עצמך במותר לך. יש דברים שמותרים לך, אבל תקדש את עצמך, תהיה קצת. אין הכוונה שאסור ליהנות ואסור לאכול סטייקים. לא, זה לא הכוונה. מותר. אבל לא להתבהם. לא להכניס את הראש בתוך הסטייקים. מותר לאכול, מותר ליהנות, תכניס קצת דברי תורה, תכניס קצת מצוות, קצת זה. לערבב את זה ביחד עם דברים רוחניים, לא רק דברים גשמיים. אבל יש פירוש אחר שאני רוצה לדבר עליו היום, זה הפירוש של האור החיים הקדוש. וגם הרמב"ם בספר המצוות ככה מסביר את המצווה הזאת של קדושים תהיו. וזה נותן לנו תמונה חדשה למושג קדושים תהיו. תמונה חדשה. אנחנו עד היום חיינו בהשקפה שקדושה, להיות קדוש, זה רק אותם אנשים שהם פרושים מן העולם הזה. ואז זה לא מובן. אז זה דבר אל כל עדת בני ישראל. אם זה רק כמה יחידים, אז איך זה יכול להיות לכל עם ישראל? לא מובן. האור החיים הקדוש הוא מרגיש בקושייה הזאת, ולכן הוא אומר פשט חדש. הוא מביא גמרא, מסכת קידושין מדף ל"ב. הגמרא אומרת, ישב אדם ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כעושה מצווה. אדם יושב בבית, יצר הרע בא לפתות אותו, תעשה עבירה, תסתכל פה בדברים לא טובים, דבר לשון הרע לחבר שלך, כל מיני איסורים שהאדם דש בהם. יצר הרע בא להכשיל אותם, ינסה אותם. אומרת הגמרא, ישב אדם ולא עבר עבירה, בסופו של דבר התגברת, נותנים לך שכר כאילו קיימת מצווה. אומר האור החיים, איזה מצווה? מצוות קדושים תהיו. זאת אומרת, שאם אדם מתגבר על עבירה שבא לך יצר רע להכשיל אותך, אתה מתעלה על עצמך, דוחה אותו, מתגבר עליו, ונמנע מלעשות העבירה, אומר האור החיים הקדוש, נהפכת להיות קדוש זמנית. קיבלת תואר, עכשיו קדוש. מנעת עכשיו עצמך מעבירה, עכשיו אתה קדוש. זמנית. עד ש. אם עוד פעם קדוש, עוד פעם קדוש. כל הקדושי עליון, הם קידשו את הגוף שלהם. כל המהות שלהם נהפך להיות קדוש. אומר האור החיים הקדוש, עכשיו מובן מה השם רוצה ממני. דבר אל כל עדת בני ישראל, דבר לכולם. לא משנה אם זה ההוא שבוחר בבסטה, לא משנה אם זה הזמר ההוא, ולא משנה אם זה הבוחר, לא משנה. כל בן אדם בעולם יש לו ניסיונות. יצר הרע מגיע לשגע אותו. כל בן אדם בעולם. אומר הקדוש ברוך הוא, אם תימנע מלעשות את העבירה, קיבלת תואר קדוש. הרגע הזה אתה קדוש. הרמב"ם בספר המצוות כותב, כל הנמנע מאחד מעבירות שכתובות בתרי"ג המצוות, הרי זה קיים מצוות קדושים תהיו. הרמב"ם כותב, בספר המצוות.
זה ממש כמו אור החיים. אור החיים לא מביא את הרמב"ם הזה, אבל כך כתוב ברמב"ם מפורש. נתרגם את זה לשפת המעשה. יהודי יושב בבית, רוצה לספר לאשתו מה עשו לו בחנות, מה עשו לו בזה, איזה אחד רמאי, גנב אותי, שיקר אותי. סגרנו על ככה, בסופו של דבר שינה את כל מה שדיברנו. הוא רוצה לספר לאשתו. מי נמצא איתו בבית? עם מי הוא יחלוק את החוויות שלו? רוצה לספר לאשתו. אדוני, לשון הרע? מה, מותר לספר לשון הרע בגלל שהיא אשתך? זה לשון הרע. אתה תדבר, תגיד גנאי על חבר שלך ואשתך מכירה את בעד? מה, בגלל שאשתך זה מותר? אנשים חושבים שבעל ואישה, כיוון שאנחנו אחד, אני יכול לספר על לשון הרע, מי יכול לספר לי לשון הרע? מה פתאום? בא לך להגיד על חבר שלך איזה לשון הרע, עסיסי מתוק מדבש, ואתה בולע את הלשון. השם אמר לי שאסור לדבר לשון הרע. ברגע שנמנעת ולא דיברת על לשון הרע, כבשת את הלשון שלך, שתקת, בלעת את הלשון, קיבלת את התואר הקדוש. זה קדושים תהיו, קיימת מצוות עשה מן התורה של קדושים תהיו. חוץ מהשכר שלא דיברתי לשון הרע, חוץ מזה. קיימת מצוות קדושים תהיו. אדם עובר ברחוב, רואה מראות אסורות. או במכשירים, לא משנה, כל אחד איפה ש... ויצר משגע את האדם, עושה לנו פה בעיות. ובאותו רגע שהיצר מתגבר עליך, דחית אותו בצד, אהבת אותו, אשר אסר עליי. קיימת מצוות קדושים תהיו. כעס. לפעמים הילדים מעצבנים את האבא, לפעמים האישה אומרת איזה משפט, חבר בחנות אומר איזה משפט, איזה מישהו מזלזל בך, גורם לך לכעוס. גמרא אומרת, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. בזוהר כתוב כאילו עובד עבודה זרה. בא לך לכעוס, ואתה עוצר את עצמך, אני לא כועס. אני אחיה בשמחה. זה מאת השם יתברך. מה יש לי לכעוס עליו? קיימת מצוות קדושות תהיו. יש רש"י במסכת סנהדרין, בדף ל"א עמוד ב'. רש"י לא מביא הרבה סיפורים בש"ס. הוא יכול לתרגם את הסיפור שמובא בגמרא, אבל הוא בעצמו לספר סיפורים, אין, לא מצאו, יש כמה בודדים. רש"י בסנהדרין ל"א עמוד ב'. לספר סיפור. אמנם בקצרה, אני חיפשתי איפה הסיפור הזה נמצא בארוכה, כי רש"י כותב, מצאתי בספרי הגדה. חיפשתי איפה נמצא הסיפור הזה, ומצאתי אותו באוצר המדרשים, בארוכה. ממש סיפור ארוך. רש"י תמצאת אותו בכמה שורות. ממש, אבל סיפור ארוך, אני אספר לכם אותו. שם בגמרא, הגמרא אומרת שמור עוקבא, הוא היה תנא, בדורו של רבי עקיבא. מור עוקבא, הוא נהיה אחר כך ראש גלותא של בבל. ראש הגולה. מור עוקבא הזה, סתם מה קראו לו מור ולא רב? לא יודע. לא יודע למה קראו לו ככה. מור עוקבא הזה, בתחילת הדרך שלו, קראו לו נתן. זה השם שלו. נתן. היה מארץ, אומר המדרש, רועה זונות. כך אומר המדרש. יום אחד, נתן הזה ראה אישה ושמה חנה, ורצה לעשות איתה איסור. שלח לה שליחים, כסף, היה עשיר גדול, כסף, זה, לא מוכן. עד שהוא נחלה, נהיה חולה. הלך לו, הביא את הרופאים, הרופאים באו אליו, בודקים לו פה, שם, פה, אדוני, אתה, עד שלא תעשה את האיסור עם האישה הזאת, אתה תחלה ותמות גם. שאלו לחכמי ישראל, מה עושים? אמרו להם, מה זאת אומרת? אחד מגימל עבירות החמורות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, יהרג, לאן יעבור? מה זאת אומרת? יהרג. אמרו הרופאים, טוב, לפחות, רק שתצחק איתו, תדבר איתו, איך אומרים, ידבר איתה, ירגע עניינים. שאלו את חכמי ישראל, אמרו, יהרג ולא יספר אימה. טוב, אתה שולח לשליחים, תבואי. לא, בעלה היה עני.
היה? אני. היה לוקח הלוואות מפה, משם, מפה, משם. בעלה של חנה. היא הייתה נשואה. כן. ובעלה היה אני. והיה לו לוקח הרבה הלוואות, ולא היה לו מאיפה להחזיר. עד שיום אחד תפסו אותו, שמו אותו בבית הסוהר. בית הסוהר של זמנם, זה לא היה כמו היום. יש לך מנה ראשונה, עוף ברוטב פטריות. מנה שנייה, זה לא. אם המשפחה שלך מביאים לך לחם ומים, אתה חי. אין, תמות. אשתו הייתה טובה חוטין בבוקר, ביום, מוכרת, קונה לחם וזה, והולכת לאט לבעלה בערב. והוא מדחי לדחי, יום ליום, נחסר ונחסר. והיה אומר לה, אולי תנסי להשיג כסף, תנסי להלוות כספים, לעשות משהו. יום אחד הוא אומר לה, יש לי רעיון. לכי תלווי כסף מהעשיר נתן. הוא לא ידע את הסיפור. הוא לא ידע את הסיפור שנתן רודף אחריה. השתגעת? אתה לא יודע מה מדברים בחוץ? אתה לא שומעת? הוא כל היום שולח לי שליחים, כספים, יעלומים, שאני אבוא אליו לעשות איתו עבירה. בסופו של דבר בעלה שכנע אותה, לכי, תטמאי ותביא כסף. העיקר תוציא אותי מפה. היא אמרה לו, אתה השתגעת? מה קרה לך? ברחה ממנו 3 ימים. לא באה לראות אותו 3 ימים. אחרי 3 ימים מסכן, הוא נמצא שם בתוך, איך קוראים לו, אני אלך אלו. הלכה אליו ואתה אותו. בסופו של דבר הוא שכנע אותה. שכנע אותה ללכת לנתן. הלכה לנתן. משרתים בארמון, רואים מרחוק. מי? חנה מגיעה. כמה שהלכנו לשליחים והיא לא באה, רצו מהר, נכנסו לתוך החדר. נתן, חנה הגיעה. אני לא מאמין לכם. אם באמת זה כמו שאתם אומרים, אני משחרר את כולכם חופשי. היו עבדים שלו. משחרר את כולכם. והנה חנה מגיעה. ואז הוא אומר לה, מה תרצי? אז הוא אומר לו, תקשיב, בעלי נמצא בבית האסורים, כך וכך, הרבה הלוואות, הרבה כספים, אני רוצה שתעזור לנו. תן לנו כסף, תעשה איתנו חסד, תעשה איתנו צדקה. אמר לה, המשרת שלו, בוא לפה, לך תביא לה כמה כסף שהיא צריכה. כל מה שצריכה תביא לה. רץ, הביא את הכסף, ככה צרור של כסף, הביא לה. עשיתי את רצונך, עשינה את רצוני. אמרה לו, אני מוכנה. אבל עוד 3 דקות בסדר? אני רוצה להגיד לך כמה מילים במשך 3 דקות. אומר אוצר המדרשים, היא נתנה לו שיחת מוסר 3 דקות, כמו חרבות. אמרה לו, תקשיב טוב, יש לך עכשיו כמה דקות לקנות חיי העולם הבא. יש לך עכשיו הזדמנות פז. תחליט, או 5 דקות ליהנות בעולם הזה, ואחר כך על המנגן בעולם הבא, או 5 דקות קצת לסבול פה בעולם הזה, אבל חיי העולם הבא. מה אתה מעדיף? מה אתה בוחר? נתנה לו שיחת מוסר. מה אתם אומרים? מה הוא עשה? אומר המדרש, הוא קם, בכה לאלוקי ישראל, אמר, ריבונו שלום, אני חוזר בתשובה, מבקש סליחה, תעזור לי להמשיך הלאה. אמר לה, תודה רבה לך, ששכנעת אותי לא לעשות את העבירה. לכי לשלום, ברוכה את להשם. הלך. אחרי כמה ימים, הלך ברחוב, עם הסוס, העשיר גדול, הלך ברחוב עם הסוס. רבי עקיבא יושב בבית המדרש, עם התלמידים שלו. הוא שם את היד על החלון קצת לקבל אוויר, מציץ, רואה בן אדם על סוס עם שמש על הראש. זוהר כמו שמש על הראש. הוא קורא לתלמיד שלו ואומר, מי זה? הבן אדם הזה. ומחילה כבוד הרב, זה נתן רואה זונות. הוא אומר, מה? אתה לא רואה מה יש לו על הראש? הוא בן העולם הבא, תראה מה יש לו על הראש. שמש על הראש. הוא אומר, אני לא רואה. לך תקרא. קראו לנתן, רבי עקיבא יושב, ואומר לו, תגיד לי, אתה בן עולם הבא, יש לך שמש על הראש. מה עשית? איזה מעשה עשית? סיפר לו המעשה. אומר המדרש, ויתמה רבי עקיבא עד מאוד. הכיצד התאפקת? שימו לב מי מדבר פה. תנא, רבי עקיבא, שהוא היה צריך לתת את התורה.
כמו שמובא במלאכות מ"ג, משה רבינו אמר, בנו שלום, מי זה הבן אדם שדורש תילי תילים של אותיות? על כל תג ותג. מי זה מה? מי זה שדורש תילי תילים של הלכות על כל תג בתורה? מי זה? אמר לו, זה עקיבא בן יוסף. רבי עקיבא, אמר לו, משה רבינו לקדוש ברוך הוא, תן את התורה על ידו. מה אתה נותן על ידי? תראו, גמרא במלאכות שם. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, קח עליו במחשבה לפני, אל תקשה קושי. אתה נותן את התורה. זה רבי עקיבא. מה הוא אומר רבי עקיבא? ויתמר רבי עקיבא. הוא תמה, איך? אל להתאפק. הבן אדם היה חולה עד שלא עשית את האיסור. איך התגברת? איך התאפקת? זה מוסר השכל בשבילנו. אמרנו רבי עקיבא, תשמע לעצתי. בוא תלמד איתי תורה. התגברת, זה יפה מאוד, אבל עם הארץ, אתה לא למד איתי תורה. זה יפה, זה טוב מאוד, שהתגברת על הכל טוב, אתה בן עולם הבא. אבל תורה, בוא תשב תלמד איתי תורה. ישב נתן והתחיל ללמוד חברותא עם רבי עקיבא. יום, יומיים, 3. אומר המדרש, תשמעו טוב, זה פלא פלאות. אומר המדרש, ויפתח הפותח ואין סוגר לליבו. אומר המדרש, השם פתח לו את המעיינות של החוכמה, אין סוגר ללב שלו. כל גמרא שהוא לומד יודע, כל הלכה מקשה, מתרץ, תח. עד שלימים מועטים, אומר המדרש, הוא ישב במעלה של רבי עקיבא. לימים מועטים. מי הוא נהפך להיות? מורו כבר. קראו לו נתן דצוציתא, על שם הניצוצות של אש היו יוצאות לו מהראש. הגמרא, למה רש"י מביא את הסיפור הזה? הגמרא אומרת, שלחו למור עוקבא, לדזיב כבן בתיה שלם. הם שולחים לו מכתבים של הלכות. איך הם פותחים את המכתב? שלחו מכתב למור עוקבא, ואיך כתבו שם? למי שפניו מהירות כבן בתיה. מי זה בן בתיה? משה רבינו. מה השם עשה לו בפנים? קרן אור פניו, נכון? מהדיו של התורה. שמזיית לו על המצע, והיה לו קרניים של אור. אנשים לא יכולו להסתכל על משה רבינו. אז שלחו למור עוקבא, ככה פתחו את המכתב. למי שפניו מאירות כבן בתיה, שלום. ואז שלחו לו את המכתב. רש"י שם, אומר מור עוקבא, חוזר בתשובה היה. איך רש"י אומר לי? מור עוקבא, תשובה עשה תשובה. רבותיי, תשימו לב מפעם אחת. שימו לב מה קורה, בן אדם כבש את עצמו פעם אחת, אולי זה היה ניסיון גדול. אבל תראו מה המשמעות של בן אדם שפעם אחת מנסה להשתדל. אומר השומר אמונים, ברגע שאדם מקבל ניסיון, הוא צריך לדעת שאם הוא עומד בניסיון הזה, זה נהפך להיות שהוא יקריב קורבן לקדוש ברוך הוא באותו רגע. באותו רגע הקרבת קורבן להשם. כי היצרים שלך רוצים לעשות את הדבר האסור הזה. ואתה כובש את עצמך, מתגבר על עצמך, הקרבת את החלב שלך, הקרבת דם. הוא אומר, באותו רגע האדם יכול לבקש בקשות. והרי הוא בבחינת צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. כך הוא כותב. זה לא נתפס. מה זה קדושים תהיו? אומר אור החיים הקדוש, מה זה קדושים תהיו? פעם אחת קיבלת איזה יצרה והתגברת עליו ונהפכת להיות קדוש באותו רגע. היה איזה יהודי אחד גר בשוויץ נדמה לי שוויץ, יש שם איזה חוק שמי שהבעל חי שלו מת, אסור לך לזרוק אותו בפח הראשי. אתה צריך לקחת אותו מחוץ לעיר, לקבור אותו, תהליך. לא יודע. והגויים שכנים של היהודי הזה רצו להתנכל אליו, אז זרקו לו כלב מת בחצר. לא, מה אני אעשה עכשיו? מה כלב זה? איפה אני אשים אותו? מה אני אעשה איתו? עלה לו רעיון. קנה מזוודה קטנה, טרולי, מזוודה קטנה, הכניס את הכלב הזה לפני, מת, סגר, ועשה במטרו, הלך לרכבת, עשה ברכבת, ויהודי, נראה יהודי, כמו תראי, והוא רואה מהצד כמה ארכי פרחי ככה, לא יודע, כושים, ישמעאלים, לא יודע בדיוק מה, מהצד, שמסתכלים ככה, שמים עין על המזוודה שלו. ככה המזוודה קורצת, נקרא לזה ככה. אמרו, בטח זה איש עסקים, בטח זה יעלומן, בטח זה הוא מתעסק עם זהב וזה. הוא קלט שמסתכלים עליו, עשה את עצמו לא שם.
מדי פעם ככה מרים גבה וזה, אבל עשה את עצמו ישן. איך שהגיעו לתחנה הקרובה, רק נפתחו הדלתות, הוא ספק אותה ישן, לקחו את המזוודה, ברחו, תוך זה, נסגרו הדלתות. הרכבת נסעה, הוא התעורר לחיים טובים ושלום, שמח ואותו או שפטרנו מרצו שזה, והם שמחים וצועלים, איזה מזוודה, איזה כבדה מזוודה, או כמה כסף זהב יעלונים יש פה. הגיעו לבית של המסתור שלהם, פותחים את המזוודה, איזה גאה. שחס ושלום שאנחנו לא נהיה מאותם אנשים. אדם פה בעולם הזה, אומרת הגמרא בברכות, מכין צידה לדרך, העולם הבא. מכין את המזוודות שלו. פה אנחנו מכינים את המזוודות. מה הכנסנו במזוודות? עוד משחק כדורגל, עוד איזה שטויות, עוד איזה מראות אסורות. מה הכנסנו בפנים? אדם לוקח את אותה מזוודה, מגיע אחרי 120, שחס ושלום לא יפתחו את המזוודות ולא יוכלו להריח מה שקורה. אבל ברגע שאנחנו נכניס בפנים, עוד קדושים תהיו, עוד התגברות על יצר הרע, עוד איזה שיעור תורה, עוד איזה מצווה, עוד איזה חסד. ככל שנמלא יותר, המזוודה תהיה כבדה בדברים טובים, לא חס ושלום בכלבים מתים. הגיע בחור הרב שטיינמן. אמר לו, כבוד הרב, אני לא מצליח לעמוד עם היצר הרע הזה, לא מצליח. היצר הרע הזה משגע אותי, לא יכול. אני מרגיש פושע, אני מרגיש שהשם לא אוהב אותי, כל מיני משפטים. שואל אותו הרב שטיינמן, תגיד לי, אתה מנסה להתגבר קצת? או שאיך שיצר הרע אומר לך, בוא תראה דברים טובים, בוא תהנה קצת בעולם הזה. וישר אתה הולך אליו. אתה מנסה קצת להתגבר? אבל בוודאי, מה השאלה? אתה יודע שאני מנסה להתגבר. לפעמים אני מצליח, הרבה פעמים מצליח, והרבה פעמים אני נופל. שימו לב מה אומר לו הרב שטיינמן. הוא אומר לו הרב שטיינמן, הוא מוזיז את השולחן. הוא אומר, אני צריך לקום בפניך. הבחור היה בהלם. אמר לו, איך אתה מעז לקרוא לעצמך פושע? איך אתה מעז? אתה עובד השם אמיתי, איך אתה יכול לקרוא לעצמך פושע? הבחור התבלבל, לא מבין מה הוא רוצה. אומר לו, מה זה עובד השם? מה זה לעבוד את השם? מה פירוש? לעבוד, זה קשה, זה להפעיל כוחות. יש מלחמה עם היצר, זה לעבוד. ברגע שהיצר בא ואתה מנסה לדחות אותו ומנסה להתגבר, נכון, לפעמים אתה נופל גם. אבל אתה בעבודה, אתה כל הזמן במצב של עבודה, אתה לא נכנע, אתה לא הרם את הידיים, לא, אני בייאוש, תעזוב אותי, אין לי כוחות כבר, יצר יותר חזק ממני ותעזוב, שעשה מה שהוא רוצה. לא, אתה מנסה כל הזמן לחדש את הכוחות שלך נגדו. לא, עכשיו אני יכול לדחות אותו. זה נקרא לעבוד השם, אתה עובד השם. ברור שמה שנפלת זה לא טוב, זה לא בסדר, אין ספק. אבל זה לא מוריד ממך את התואר הזה שאתה עובד השם. ראיה פשוטה לדברים של הרב שטיינמן. ראיה פשוטה, לא צריך להביא לו ראיות. שלמה המלך אומר, שבע יפול צדיק וקם. קחו צדיק. לא קחו צדיק, סליחה. קחו בן אדם יהודי. נופל 7 פעמים באיסור הכי חמור. האם מישהו מאיתנו מעז לקרוא לו צדיק? חס ושלום, שום פנים ואופן. זה צדיק, זה אוי ואבוי. נופל 7 פעמים. 7 פעמים זה לאו דווקא, כן? אתם מבינים לבד. גם 20 פעמים זה יכול להיות. גם 100 פעמים זה יכול להיות. זה דווקא 7, אין עניין ב7. איך שלמה המלך החכם מכל אדם קורא לו צדיק? התשובה היא, תקרא את הפסוק טוב. 7 יפול צדיק וקם. אתה יודע למה הוא צדיק? הוא כל הזמן נמצא בתהליך של לקום מהנפילה. קרה לי משהו, נפלתי, לא משנה, אני עכשיו מתחיל מחדש. אני מתחיל מחדש. יצר הבא, אני מנסה לדחות אותו, אני מעיף אותו. עבר תקופה, נפל. עוד פעם אני מנסה עוד פעם מחדש לקום. אחת הבעיות העצומות, שאנשים נופלים מזרועות הייאוש, וזה המנגנון הכי חזק של יצר הרע. יצר הרע רוצה להרוויח פעמיים. הוא מנסה להכשיל אותך, מראה לך את העבירה עם הצלופן הכי יפה שיכול להיות. אבל זה לא הקטע הכי חזק שלו. ומה הקטע הכי חזק שלו? כי אחרי שנפלת, הוא עושה ממך קציצות.
הוא אומר לך, אתה אפס, אתה כלומניק, אתה לא שווה, בשביל מה לנסות? כבר 20 פעמים הורדתי אותך. עשיתי הורדות ידיים פעם, 20 פעמים כבר ניצחתי אותך. מה אתה מנסה כל פעם מחדש? ואדם קונה את זה. אדם קונה את הייאוש הזה, ואז הוא אומר לעצמו, צודק, באמת, צודק. איזה בחור, אומרים לי, השבוע ישבתי עם איזה בחור, אומר לי, קמתי באחד בצהריים, הלך שחרית, הלך קריאת שמע בסמנה, הלך תפילת 18. אמרתי לעצמי, גם ככה קמתי באחד. בשביל אני איך להתפלל מנחה. בטח השם לא מסתכל עליי בכלל. היום, תדעו לכם, הדבר הכי חזק שיכול להיות בעולם, היצר העובד עם המושג הזה ייאוש. הוא מביא אותך למצב של ייאוש. תדע אתה כלומניק. זה, איך אומרים, אחרי שהפיל אותך, אתה כלום. עכשיו אתה כבר ביד שלו, עשה מה שאתה רוצה. ומאיסור לאיסור, עבירה גוררת עבירה, ועבירה גוררת עבירה. אומר שלמה המלך יסוד עצום. אתם יודעים למה אני קורא לו צדיק? הוא לא מקשיב ליצר הרע. יצר מנסה להגיד לו אותה אפס, והוא אומר לא, אני קם מחדש, אני מתחיל מאפס, אני מתחיל מחדש. לא קמתי בבוקר, אז מה קרה? אז אני אבוא לתפילה, תפילת מנחה. לא למדתי בסדר הראשון, אז אני אלמד בסדר ב'. לא הייתי בשיעור תורה כבר שבועיים, אז עכשיו אני הולך לשיעור תורה. ברגע שאדם כל הזמן במצב של לקום, הוא נקרא צדיק, הוא נקרא עובד השם, זה מה שאנחנו אומרים. אתה נקרא עובד השם, למה? אני כל הזמן בתהליך, אני לא מתייאש. אני לא אומר, נגמר סיפור, אין לעשות זה אני, אין לעשות. לא, כל הזמן בלקום. זה המושג, קדושים תהיו. קדושים תהיו, מגיע לך איזה ניסיון, לא להתפתות מהר, לא להתפתות מהר. גבר מלשון להתגברות. תנסה קצת, תנסה להתגבר. קיבלת תואר של קדוש. באותו רגע שהתגברת, הפכת להיות קדוש. קדוש זמנית. יהי רצון שבעזרת השם נזכה להתגבר על היצר. כמובן אנחנו לא מבקשים ניסיונות, חס ושלום. אנחנו כל בוקר אומרים, ואל תביאנו לידי ניסיון. לא מבקשים ניסיון. אבל מה לעשות שיצר? כל יום, איך אומרים, מנסה לעבור מפה, לעבור משם. כל ניסיונות, כל מיני ניסיונות. בכעס, בתפילות, בלימוד תורה, במיליון לך דברים. השם הזקן שהוא מתגבר על יצרנו בזה. טוב, עכשיו נתחיל קצת